אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. תערוכת State of the Art יצירת מופת משלבת יצירות של 39 סטודנטים מהמחלקה לתקשורת חזותית, אשר התבקשו במסגרת התרגיל המעצב כיוצר דימוי להשתמש ברשימה של זוגות ניגודים כגון חיים מוות, שמור פרוץ, פרטי פומבי ועוד, וליצור דימוי המתייחס ל-HIV/AIDS כפי שהם רואים לנכון. יצירות אלו מאפשרות לנו לקבל תמונת מצב רלוונטית ובת זמננו על התפיסות החברתיות בישראל על HIV/AIDS ואלו החיים איתו. כנגד עבודות אלו, אנו מציגים בפניכם את צידו השני של המטבע, יצירות של 20 ישראלים וישראליות החיים עם הנגיף. יצירות אלו מאפשרות להבין ולו במעט את המתחולל בתוך נפשו של אדם בעת ובעקבות גילוי הנשאות. חלק מהיוצרים והיוצרות החיוביים בחרו להציג את עבודותיהם בשמם המלא, וחלקם בשם בדוי. אני רוצה שמדינת ישראל תהיה כזאת שהחברה בה תקבל את כל אחד, ושכל אחד יוכל לחתום בשמו המלא ולא להסתתר מאחורי שם בדוי. כשאני מסתכל קדימה ורואה את הקשיים שיש, אז הרבה אנשים שואלים אותי אם אני אופטימי, אם אני לא פסימי, כי זה כל כך קשה, ואז אני אומר להם, תראו מה שכבר השגנו בעבר, תראו איך התקדמנו, תראו באיזה מקום כל כך הרבה יותר טוב שאנחנו נמצאים עכשיו, וזה מה שנותן לי את התקווה שעוד 5 שנים, עוד 10 שנים, זה יקרה ואנחנו נהיה במקום אפילו עוד יותר טוב. GSK זאת חברת תרופות מהמובילות בעולם שהולכת יחד עם תחום ה-HIV, עם כל מה שמשתמע מכך, למעשה מאז תחילת המחלה. וזאת גאווה גדולה בשבילי כמי שמייצג חברת תרופות להיות במקום שהטיפול התרופתי כל כך שינה את מהלך המחלה ואת פניה. ואני חושבת שזה עכשיו התפקיד הכי חשוב שנשאר, זה לשנות את הסטיגמות, לשנות את הראייה המעוותת של החברה על המחלה. כשדוקטור מרגלית לורבר העלתה בפניי רעיון ליצור פרויקט משותף עם שקר שעסוק ב-HIV/AIDS, נדלקו לי העיניים. אני חושב שמעצב טוב הוא מעצב שמצליח לגרום לאדם נתקל בעבודתו קודם כל לעצור רגע, להתבונן
להסתקרן, ואז לחשוב, לפענח, להבין, ולהמשיך הלאה עם איזשהו סוג של הבנה.